עכשיו עם איזה מיטת נכון. שומע מה אתה עושה כמו כאן. ברשת עוד מעט. מה החוץ של זה? מה אצלך? לא, לא, אני רוצה, אני בשבתון עכשיו, לא אכפת לך. אני בא לכאן בגלל הגלריה. נו, אתה רוצה עם זה תערוכה איפה? אני עכשיו בונה את הערוכה, הייתה תערוכה שתביא את זה כמובן. איפה היא הייתה? בתי נומנים. איפה תערוכה בו? כמובן, כשאתה הולך להזריע לי, אז עשו איזושהי לא מרחק כזאת מדינה במגדל הזריע לי. אז יכול להיות כמובן.